אחותי הקטנה נולד לה ילד עם מחלה SMA, מחלה נדירה, שהרופאים לא נתנו לילד בשנה לחיות. הילד כבר שבועיים בבית חולים עם דלקת מאוד חריפה. היא שומרת תורה ומצוות האמא? לא. לא היא ולא בעלה. נו, אז למה הוא מחכה עכשיו? שהרי אם הוא היה בצבא, בשביל חייל אחר הוא היה מוכן למסור את נפשו. אז איך יכול להיות שאתה מוסר נפש בצבא ויכול לא לחזור מהקרב, ובקרב שאתה יכול להכריע אותו לבד אתה לא מוכן לשים את נפשך בכפיך ולא למסור נפש למות, הפוך, לחיות יותר טוב ונכון על פי התורה ולהציל את חיי הילד. אם יגידו לו שהוא צריך לשלם 500,000 שקל, אם לא יכניסו את אבא שלו ואמא שלו לכלא, אז הוא יצטרך להתחייב, לקחת משכנתה, למכור דירה, לעשות כל מה שאפשר שההורים שלו לא ייכנסו. אז הבן שלו, בשר מבשרו, מה הוא יעשה? שהוא ישמור שבת ויאכל דגים ועופות ובשר וישיר שירים? זה הבעיה שלו. אבל אני נולדתי עם בעיה מאוד קשה בעיניים. אני לא רואה טוב. כל פעם שאני בחורה זה עושה סטופ העניין הזה. אז תראה, קודם כל אם אתה לא רואה, אז המבחר שלך להתחתן יותר קל. ואני חושב במצב כזה צריכות כמה נשים לחטוף אותך מהר. לפני 20 שנים אני חייתי בית מלון בחוף ים. יום אחד אתה נכנסת למלון ויומיים אתה היית נותן הרצאות. ההרצאות שלך היו שצריכים לזרוק את כל מכשירי טלוויזיה וכל הרוחות. אם אתה עדיין טוען שצריכים לזרוק את הטלוויזיה קיבינימה. קודם כל לזרוק, כן, לזרוק את הטלוויזיה. הופה. מה לעשות עם זה, עם מסך של דבור? המסך הזה בשביל להראות לך זה לא טלוויזיה. מה זה? זה מסך, LCD. מה, אני לא מסכים איתך, נדבר על זה. נדבר גם על זה, בסדר. רציתי לשאול אם אני יכולה לקבל ציצית לבן שלי, הוא לקראת בר מצווה. בשמחה רבה עם כיפה, כן. את רוצה גם כיסוי ראש בשבילך? לא, אני גרושה. אז מה, גרושה חייבת? לא. אני אתן לך בכל אופן. כדאי לך, את רוצה לשנות? יש לי, היה לי פעם. אבל לא שלי. את רוצה זיווג הגון בעזרת השם? לא, תודה רבה. לא רוצה? השם ישמור. השם ישמור.